מתרגשת. איפה? לא, זה לא, תראה לך מדבר שלנו. יו, אמר להם שלום. כן, אמר להם שלום. יו, אני מואפת. לא, זה לא, זה עודד פז. זה עודד פז אמר לו. זהו, הנה, את לא רואה עם השיער. זה לא. לא רואה? לא, אז איפה הוא? מה אכפת לי מעודד פז? הנה. גבירותיי ורבותיי, אז כפרה! אז אני אוהבת אותך! נסיך, אני אוהב לך מלא אהבה! חופשי! ערב טוב, רובוטים מרושעים, כפרה שלי! גובלינים, פלצות מהחלל, ברקרים, בגדנים, שחקנים, אומנים, רומנים. ירודס! שלום לכל הרשעים, מכל משחקי המחשב והפלייסטיישן, והפלייסטיישן, והאקסבוקס, והאקסבוקס, והמה? שיגעת את רבי. איזה נוש! די, יהודה. רבותיי ורבותיי, נגמרו הימים שאתם הם לא יושבים מסתכלים בשקט עלינו, בבונקרים הם בלי אקשן. עד כאן ברור? כפרה שלי, יהודה! לא שומע אתכם, עד כאן ברור! כן, ברור, נסיך! היום וירוס, מפקד 6 הזרועות שלנו, הודיע לי שהוא הצליח לסיים את הלייזר. את הלייזר שבעזרתו נכבוש את העולם. נכבוש את העולם! גם אני אכבוש אותך, אני אכבוש אותך! תלכו ללייזר! איפה אתם רובוטים? יש לו שיר לזה. אבל הוא רוקד כזה עם אנה אהרונוב. בעזרת כוחו! הם כל הזמן מסתכלים על הצד הזה. בוס, בר, הם כל הזמן מסתכלים הכי הרבה לצד הזה שם. מה שחיפשת כל לא הזמן. שמה לב? אוסף הבובות של הלו קיטי? לא, אותי חיפשת! שני ילדים בני אנוש שנכנסו לתוך המחשב. אותי בתוך אותך. המחשב. כן, בוס. וירוס, אתה מבין איזה יום זה? מה אכפת זה לי יום שיסתכלו, גדול. אבל אני רוצה להסתכל. אתה מבין, אני אוכל לקחת את ה-DNA שלהם. את שיסתכל. האנושיות שלהם. וירוס, אני אוכל להפוך לבן אדם ולכבוש את העולם. כן. אתה גאון! אתה גאון. אתה גם גאון. אני גאון. אתה גאון. אתה גאון. אתה גאון. אתה גאון. אתה גאון. אתה גאון. אני גאון. אוף! תגיד, בוס, שתכבוש את העולם, אני יכול להיות הסגן שלך? וירוס, מי אם לא אתה? מי אם לא אני? אני! צ'ינצ'ילה! עוד פעם צ'ינצ'ילה! 3 שנים כבר צ'ינצ'ילה! צ'ימשלת אותי. רבותיי ורבותיי. גם אני אצ'לצ'ל אותך. אחריו. אם לא צ'ינצ'ילה, אפשר תמיד צ'יוואווה. מה אני אעשה עם צ'יוואווה? לא, בא לי לשבת שמה. מה אכפת לי מדי? לייק! לייק, עושה צ'ק אין, לייק צוקרברג נמצאת בתוך הפרופיל האישי של עצמך, יפה לי פרופיל, איזה פצצה פגזה מושלמת, וגם אתם מושלמים, לייק, הנה קצר! הערוץ של עודד פז בערוץ זה ילדים, חבר שלה. לייק, הנה הערוץ של תומר פרידה בערוץ ילדים, לייק, איפה חברות שלי? שר! איפה אתם? הנה ניוטון, לא, זה קצר. זה ניוטון. תראה את ניוטון בקצר החיים האלה. יו, אני רואה את בקצר. נורא מאלפת! אני פה, אני באפת! נו! יואו, מתנצלת, פשוט יש לי עצמות כבדות. סורי. תכירו! אלו החברות המהממות שלי! תודה, תודה. שר ואיגנור! ביחד אנחנו לייק! שיר! ואיגנור! נו! אסקוזמואה, פרדונמי. איזה חמוד סליחה בכל ניוטון. מיני שפות. נסגר! אני לומדת בברליץ. טוב! יש לי רעיון! איזה חמוד קצר. בואו נצלם תמונה, נעלה אותה לפייס ונתייג! איך היא אוהבת! סלמי, איפה היא? לא! אני
ממש לא יודעת כבר באיזה שפה להתנצל. תשמחיני אוי אוי. מה זה באיזה שפה? קירגיזית עתיקה. טוב, בואו נצטלם וזהו. תראי את קצר. יאללה, תרביצי. 3, 4, מושלם, אני מעלה. לא, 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 לא. אותי עדת. יש לי עיגולים שחורים. בטח עיגולים שחורים בעיני. כי כל הלילה במקום לישון את בפארמוויל מגדלת גזר ואנטילופות. מה פתאום? זה לא גזר ואנטילופות. זאת כבשה. וקוראים לה ברוי. איפה היא? ברוריה! ברוריה! תראי את קצר הנסיך הזה. זאת ברוריה? זאת ברוריה, כן. הרבה יותר מתאים שיקראו לה שווארמה. איך בא לי לשים אותה בביטה עם עמבה וצרור עלי רשת וצנון מקולף? מה את מעליבה אותה? את בכלל יודעת שהיא מאולפת. תראי, ברוריה, שבי. ברוריה, ברקדנס. מה הברקדנס בזה? היא שוכבת על הגריל. הנה, תראי. ברוריה, גלגול. יושבה ישראל. האמת, עכשיו שהיא עשתה את הגלגול הזה, היא ממש מזכירה לי שווארמה. עכשיו ממש מגעת בה, ברוריה, תפסי אותה. סליחה, ברוריה. היי, הלו, מה זה? אמא, מה זה לא כבשה, זה קרנף. עכשיו הגיעה השעה לעשות כאן בלאגן, פותחת איבנט, מסיבה, סוף, אצלי, כל השבועות מוזמנות, אוהה! שיר מספר 3, דנה פרידר. יוז יפאי. המחשב שלי דלוק בלי הפסקה, הציפייה הפכה מזמן למועקה, אבל הלב שלי רוצה להתרגש, ורק שזה יקרה לוחצת על רפרש. באיבד שלי אתה